בעצם לאחרונה קיימת תופעה של בודקי דירות לא מוסמכים ולא מקצועיים, שמציפים את השוק ובעצם מסכנת לקוחות שלא מקבלים בדק בית מלא, שחושף אותם למחדלי הבנייה, שזאת סכנה בטיחותית ומאות אלפי שקלים של תיקונים בעתיד, ואף אחד לא רוצה להסתבך עם הדברים האלה בצורה כזאת. נמצא איתנו יניב סנדובסקי, מנכ"ל חברת הדס ביקורת מבנים. בוקר טוב, מה נשמע? בוקר טוב, תודה. יופי, הגעת. איך אפשר בעצם, נתחיל בזה בכלל, איך אפשר לדעת איזה חברת בדק בית היא נכונה? זו שאלה מצוינת, כי בעצם... יש מלא. יש מלא, ובשביל להבין צריך לדעת מה זה השירות הזה, מה אנחנו מחפשים בעצם שאנחנו מזמינים שירות של בדק בית. אנחנו רוכשים ידע, אנחנו רוכשים ניסיון, ובשביל זה אנחנו צריכים את בעל המקצוע המתאים, שידע לזהות את הליקויים המיוחדים, הליקויים האלה שגם אם את תהיי מולם, לא תדעי שהם ליקוי, או אפילו הליקויים הקטנים שיכולים לגרום לנזק גדול. ברור שאני לא יודעת, צריך להיות איש מקצוע. ברור, אז בשביל זה צריך להביא מישהו עם ניסיון וידע. ובשביל זה אנחנו רוצים להביא את המהנדס המקצועי עם הניסיון בבדק בית, שמכיר את התקנים והתקנות והחוקים, ויודע להוציא דוח מסודר עם כל הליקויים, בשביל שהקבלן יתקן את מה שצריך. זאת אומרת, זה בעצם השירות, הם עושים מבדק מעמיק של כל ה... כן, השירות הזה בעצם הוא נותן לנו את המענה מול הקבלן, לעשות שכל הליקויים בעצם, שנמצאו על ידי המהנדס, יתוקנו על ידי הקבלן, והדייר יוכל לקבל את הדירה בצורה תקינה ומקצועית. השאלה היא בסוף איך לדעת לבחור את הבעל מקצוע הנכון, את החברה הנכונה. תכל'ס זה בכל דבר. בדיוק. אז אני תמיד אומר ללקוחות שלנו, אתם לא יודעים מה שאתם לא יודעים, נכון? יגיע בעל מקצוע, יעשה בדיקה נחמדה, יענה על שאלות, יוציא לך דוח, יעביר אותו לקבלן, מי יגיד לך שאולי... שכח משהו, פספס משהו. בטח לא הבודק. הדוח שתקבלי יהיה מאוד מקצועי. את לא תדעי. אני לא יודע. אז איך? הקבלן יגיד לך שמשהו לא בסדר? לא. אז בכל זאת, אנחנו נמצאים באיזושהי סיטואציה שהלקוח בעצמו קשה לו מאוד לבחור ולדעת אם הוא קיבל החלטה נכונה. אבל מעבר לזה, ישנם כמה פרמטרים פשוטים שיכולים לעזור לנו לקבל החלטה מושכלת. בראש ובראשונה, זה לקחת בודק שהוא עם השכלה אקדמית מתאימה, אם זה מהנדס בניין, הנדסאי בניין, ברמה הבסיסית. מעבר לכך, ניסיון. האם יש לו ניסיון בבדק בית? לא מספיק רק ביצוע. חשוב מאוד לבצע את הבדיקה, לדעת לעשות את הדוח מבחינת הכתיבה שלו, מבחינת ההיכרות עם התקנים. מה באמת צריך לדעת בהתנהלות מול קבלן בתהליך מסירת הדירה? זה חלק בעצם מהשירות שאנחנו נותנים, כי הבנו שבסוף זה לא לתת דוח וזבנג וגמרנו. החלק מהשירות שלנו והליווי בכלל זה הייעוץ. זה מתחיל בשיחה הראשונה, שהדייר יכיר את הזכויות שלו מול הקבלן. אנחנו נמצאים בסיטואציה שהדייר מקבל, קונה בפעם הראשונה, אולי יחידה, דירה חדשה מקבלן. מולו עומד יזם, קבלן, שמוסר אלפי דירות בשנה. המאזן כוחות לא שווה. המטרה שלנו זה לייצר איזשהו איזון. ובכך אנחנו נותנים שירות וליווי מקצועי. זאת אומרת, זה היתרון של החברה שלכם, שאתם מלווים לאורך כל הדרך. לפני, גם הנדסית, גם מקצועית, גם משפטית חלילה, אם צריך. גם אחרי, גם תוך כדי, וגם כמובן בסוף הבדיקה, וגם שנים קדימה. יפה. אז איך אפשר ליצור איתכם קשר? אנחנו גם באתר, גם בפייסבוק, בטלפון, אנחנו נותנים ליווי ושירות. גם אם בסוף תחליטו לא לבצע את הבדיקה, אנחנו יודעים לתת לכם את המענה הזה, שהוא מאוד חשוב. בסוף בשביל לדעת לקבל את ההחלטה הנכונה, אני רוצה רגע להגיד משהו, בסופו של דבר, השירות הזה, ולאורך שנים, קמו הרבה גופים שהכשירו מהנדסים, וגם הכשירו אנשים לבצע בדק בית. היום את, עדן, יכולה ללכת לעשות קורס של 3 חודשים, ולקבל דוח, ולקבל תעודה של בודק מוסמך. לבודקת בית, אבל זה לא מספיק. זה לא מספיק. כמו שאמרת, לבדוק, שיש השכלה, ויש ניסיון, ויש כל הדברים. בסוף ההמלצות זה הכי טוב. אוקיי, יניב, אז חברת הדס ביקורת מבנים, זה מה שיחפשו, חברת הדס ביקורת מבנים. תודה רבה שבאת וסיפרת לנו.